אני קשורה ליציאת מצרים? כן. נראה לי. בא לי. אוכלים אותי? שירה, אני רוצה לך איטליה. די, אושר די. די, אושר. זה לא קרה, אני נהנית שיש לה אתגר. אני דומם? וואו, לא. כן? לא? חצי לא. זה נחשב? לפעמים כן יכול להיות. כמה זה לפעמים הוא מבוסס על זומבי? לא. טובה. אני משהו ידוע? כן. זה יהיה אני מצא? לא. אני משהו קשור לפסח? כן. אוכלים אותי? כן. איזה שאלה. טוב, כאילו, וואו, לקיקיו אותה. טוב, קדימה. שנייה לי שאלה. אפשר להגיד מי אני? כן. אני מצא? לא! אוקיי. אבל זה כיוון טוב. אני ביצה? כן! אמא, למה עשיתם אותי? ראיתי. ביצה. אתה פירמידה. ראיתי. לא,